הפרשה הראשונה של תקופת אדר, יש ארבעה פרשיות. זאת אומרת, דיברנו כבר שחודש אדר מלא וגדוש בעניינים מיוחדים. העניין הראשון זה פרשת שקלים. מדוע השקלים? כתוב באחד ואדר משמיעים על השקלים בבית המזמן שבית המקדש קיים, היו אוספים את השקלים לבית המקדש. מקורבנות הציבור, שבחודש ניסן היה צריך לחדש תמיד מתרומה חדשה, כמובן מעט מהשקלים. אז לכן אנחנו קוראים את פרשת השקלים, כדי, זה היה צריך להיות בזמן בית המקדש דבר קבוע, אז אנחנו זכר למקדש, ואחרים רוצים לטעון שזה יותר מזכר למקדש, שזה גם כן שלמה פה עם שפתנו, שבזה שאנחנו קוראים את פרשת שקלים, זה כאילו קיימנו את המצווה של שקלים. בשעה שאנחנו לא נותנים שקלים, אנחנו נותנים רק זכר למחצית השקל וערב פורים. אנחנו נותנים זכר למחצית השקל שלוש מחציות של חצי. אבל את הרעיון של שקלים חשוב מאוד. כתוב במדרש כך, משה רבינו אומר לקדוש ברוך הוא, לא יודע למה כתוב במדרש דבר שצריך הסבר, אומר, כל הפרשיות מזכירים אותי, פרשת שקלים לא מזכירים, אז לכן אני לא נזכר מה הקדוש ברוך הוא, לא, לא, אתה כל שנה ושנה שקוראים פרשת שקלים, כאילו אתה נושא את ראשם, שהוא נושא את ראשם של בני ישראל, מרומם את ראשם של בני ישראל. צריכים להבין מה זה עניין של שקלים, מה זה כל כך חשוב, כי המדרש אומר שהקדוש ברוך הוא ידע שהמן ישקול 10,000 כיכר כסף, ואכן אמר שאתם תשקלו שקלים כנגד זה ותבטלו את כוח השקלים של המן. המן רוצה לתת למלך 10,000 כיכר כסף, זה סכום עצום, ועד להשמיד את עם ישראל, ואנחנו נותנים שקלים. זה, אפשר היה לומר שזה רק עניין פשוט, צדקה תציל ממוות. עצם הדבר שאנחנו נותנים צדקה, וזה אנחנו מחפרים על עצמנו, אבל כדי שנבין את העומק, יש כאן דבר נוסף. פרשת שקלים נאמרה בעיקר, מה שקוראים בשבת, זה פרשת כי תישא את ראש בני ישראל, כשסופרים את היהודים, ונתנו איש כופר לחשוב לפקוד אותם, מחצית את השקל. אז פה אנחנו ניכנס, רואים שזה לא רק מדברים פה על השקלים של כל שנה שתורמים למקדש להקריב קורבנות, אלא פרשת שקלים באה ללמד אותנו כאן תיקון ביחס לנושא של ספירה. מה הבעיה של ספירה שצריך כפרה? הנושא של ספירה הוא נושא כפול. יש בו שתי חסרונות והמחצית השקל חייב לתקן את זה. למה צריך להביא כפרה כשסופרים את בני ישראל? ספירה יש לה שני משמעויות. יש לה משמעות אחד, המדרש אומר על הספירה. זה כמו בטני חרימת חיטים. חיטים, כיוון שזה קטן, סופרים, מכניסים את הכל, את הקש, זורקים, את האפר ממחים, ואת הגרעינים של החיטה, הכל נכנס במשקל. ככה זאת אומרת שכל יהודי ויהודי, הספירה מדגישה את חשיבותו של כל יהודי. ויש מושג שנקרא בהלכה לגבי דיני ביטול ברוב או בשישים, כל דבר שבמניין איננו בטל. דבר שאנחנו סופרים אותו, זה דבר שמחשיבים אותו, לא שוקלים אותו במשקל של קילו ונפח, אלא שיחידה, כל יחידה ויחידה סופרים. בדרך כלל, יש בדברים כאלה, אז אם אחד פגום, לא מכניסים אותו בחשבון. אבל בחיטים, בגלל שזה קטן, דווקא כן מכניסים, אז פה החזון משווים בזה, לספירה הזאת, שהספירה באה להחשיב את האדם. ומכיוון שהספירה מחשיבה את האדם, יש סכנה. הסכנה היא שאדם יהיה לו גאווה. מכיוון שיש סכנה שאדם יהיה לו גאווה, אז אומר החידה, לכן התיקון של גאווה לתת מחצית השקל, לומר לבן אדם, אתה עצמך, אמנם אתה כל אחד ואחד חשוב, אבל את החשיבות שלך היא אם אתה מתחבר אל הכלל, לא מתנשא על אחרים, לא מבליט את עצמך יותר מאחרים,
כמו שהלל היה אומר, וכשאני לעצמי מאמין, לכן המטבע דווקא חצי שקל. למה צריך דווקא חצי שקל? להדגיש את העניין הזה שכל אחד לבדו, אם הוא מבליט את עצמו מהחברה, הוא רק חצי, הוא לא שלם, וזה תיקון גדול לנושא הזה של הספירה. לעומת זאת יש נקודה הפוכה לגמרי, ספירה יש בה סכנה הפוכה. זה למדנו מהראשים הארורים, מהנאצים. אני לא יודע אם אתם יודעים שכל שנה ביום הזיכרון לשואה יש, לכל אדם יש שם. מזכירים את השמות של הנספים בשואה. כל אדם יש לו שם. מה הנקודה? הנאצים, יימח שמם, נתנו לכל אחד מספר. אתה לא בן אדם, אתה בסך הכל מספר. אתה לא בן אדם, קראו לכל אחד במספר ולא בשם. הספירה יש בה סכנה שהיא אומרת לבן אדם, אתה בסך הכל רק מספר בתוך קבוצה. מצד שני, הספירה מחזקת, כשקבוצה ביחד מתאגדת, אתם יודעים שאדם לבד לא יכול לעשות הרבה בחיים. אדם צריך להיות חלק מהכלל. רבינוביץ' טען, אפילו זה קצת חידוש שלא כל כך הבנתי אותו, הוא טען שהמפלגות היום מחליפות את התפקידים של פעם של מנהיגים, כי קבוצה משותפת, כוח ומרוכז, יכול לעשות הרבה יותר מאשר אדם באופן אישי פרטי. כשאין אדם, ואומר, המפלגות היום זה קיבוץ של כוחות שמשתפים את היחידים בפעילה משותפת. וזה, הוא ראה שהמפלגות בנו הרבה דברים. גם את ארץ ישראל למעשה בנו המפלגות יותר מאשר האדם היחידי. אני זוכר שאפילו למבדל היה פעם תפקיד, הם בנו את שכונת, את שיכוני בבני ברק, ועוד שכונות הם בנו. כוח של ציבור היה כוח מיוחד. אז זה מה שאמרנו, שכל אחד צריך להרגיש את עצמו חצי. אבל יש סכנה, כשסופרים בני אדם בתור מספרים, כמו שקרה בשואה, אז אדם לא להרגיש את עצמו לא כלום. אז פה הרמב"ן אומר, כשספרו את היהודים, אז זה מדגיש מה שכתוב פרשת במדבר, במספר שמות. מה זה במספר שמות? אומר הרמב"ן שכל אחד שנספר היה צריך גם להגיד את השם שלו. וזה הוא הדגיש, אני לא מספר, אני גם בן אדם, אני אישיות מיוחדת במינה, אני לא רק מספר. לכן כל אחד היה צריך להגיד את המספר, וזה אנחנו רואים היום ביום השואה, שכל אחד ואחד שנספר בשואה, אוספים את השמות ומזכירים את השמות שלו. להגיד שזה לא רק מספר, אלא זה שמות. זה אנשים מיוחדים. רב מקוץ גם הסביר דבר יפה. מה הוא הסביר? הוא הסביר מה שכתוב, שמשה התקשה. כתוב, זה יתנו. זה, אתם יודעים, כל מקום שכתוב בתורה זה, אז הכוונה שמצביעים באצבע זה. שאלה, מה כאן היה צריך להצביע באצבע על העניין? אמרים חזר, מלמד שהתקשה משה, וקירה הקדוש ברוך הוא מטבע של אש. הרבי מקוץ מסביר, מה זאת אומרת? משה רבינו לא ידע מה זה מטבע, חצי שקל. הרי היהודים עשו את המטבעות הראשונות בעולם, אברהם אבינו עשה את המטבע, אם אתם יודעים. כל המטבע בעולם דרך אברהם אבינו ויעקב. יעקב עשה את הכסיתה, מהכסיתה, ואברהם אבינו עשה את השקלים. מה זאת אומרת שלא ידע את מה זה מטבע? הוא אומר שזה משהו התקשה. איך זה יכול להיות מטבע פשוטה, מחפרת? הוא אומר לו, קדוש ברוך הוא מטבע של אש, ואני מוסיף מילה ואומר, כוונה ככה, שכל אחד ואחד יש לו את האש הפרטית שלו, את ההתלהבות שלו, כמו שכתוב אצל בצלאל, לחשוב מחשבות, מה הפירוש לחשוב מחשבות? בצלאל ידע מה כל אחד חשב כשהוא תרם למשכן. מי שכוונתו הייתה לשם שמיים ממש, שם את זה בקודש הקודשים. מי שפחות התערבב את זה כמו מחשבות זרות, שם את זה בהיכל. מי שהיה רק שלא נשמע, שם את זה בחצר. כוונה לחשוב מחשבות, וגם הרמב״ם, הבן של הרמב״ם, מסביר שבת, כולם עושים קידוש.
אז מה ההבדל בין אדם הפשוט לבין אדם הגדול? אז הוא אומר, זה במילים, כולם אומרים אותם המילים, אבל למעשה, האדם הגדול, בזמן שהוא עושה קידוש, הוא חושב על כל מעשה בראשית ומתבונן בכל הגדלות השם. כל שלושה אנשים עושים קידוש ולכל אחד זה קידוש אחר. יש אחד שרק אומר את המילים, יש אחד שקצת מתבונן, מוסיף על המילים קצת, יש אחד שמחבר לזה עולם ומלואו. אז וכך היינו גם כן בעניין הזה של תרומת, זאת אומרת, חנוכת המשכן, היו שם 12 נשיאים. הם הקפידו כולם שיהיה אותו קורבן, כדי שלא יהיה קינה ותחרות. הקדוש ברוך הוא מאוד אהב את זה, כך אומר חפץ חיים, לכן הקדוש ברוך הוא פירט את זה בתורה 12, ולא כתוב וכך וכך, זה ראובן, כמו שמעון שמעון שמעון, לא יזכיר את זה וכולם וכולו וכולו וכולו, אלא פירט כל אחד ואחד בנפרד, להראות את החיבה שלו לעניין הזה, שכל אחד דאג פה שזה לא יהיה עניין שכל אחד יביא מה שהוא רוצה וזה יהיה התחרות, אלא כולם הביאו, החליטו מראש, כולם הביאו אותו קורבן. בכל זאת, המדרש רבה הביא 12 פירושים שונים למה כל אחד הביא את הקורבן הזה. כל אחד היה לו פנימיות שונה, מחשבות אחרות, וכל אחד הביא אותו קורבן בצורה חיצונית, אבל באופן פנימי היה, זאת אומרת, המטבע של אש, או מה שאמרנו ששם, זה מה שמדגיש כאן. מחצית השקט בא לפתור לנו את שני החסרונות האלה. לכן, הספירה מדגישה לנו את העניין הזה, וזה גם חשוב שנבין את זה, למה זה שייך לפורים גם כן. המן הרשע, איך הוא שכנע את אחשוורוש שהיהודים רואים לעבודן, חלילה? מה הוא אמר לו? ישנו עם מפוזר ומפורד בין העמים. מפורד ומפוזר. בגלל זה גם אנחנו צריכים לתקן את זה, כך אומר רב שלמה אלקבץ בספר מנות הלוי, מדוע שולחים מנות, לתקן את הקטרוג. בקטרוג של המן, מה הוא אמר? מפוזר ומפורד. מפוזר גיאוגרפית, מפורד בינו לבין עצמו. כמו שאומר החפץ חיים, במקום שיש שני יהודים, רגיל להיות שלוש דעות. למה? כל יהודי וידידי יש לו את הדעה שלו ורוצה, הוא חושב שזה חייב להיות מובלט, הוא חושב שזה האמת איתו. זה בא מן המעלה ולא בא מן החסרון. היהודי הוא תמיד בעל דעה, הוא חושב שצריך להביע אותה. אז יש את העניין הזה שמפורז ומפורד. לכן אנחנו אומרים בפורים, יש עניין של משלוחי מנות, לא רק לשלוח, אלא גם לקבל. הרב מבריסק, כשהם הביאו לו משלוח מנות, הוא היה רב חשוב, אז הרבה הביאו לו משלוח מנות, היה מסתכל על השעון. עד השקיעה היה מקבל, זה פורים, צריך לקבל. הגיע מוצא פורים, הגיע השקיעה, ושונא מתנת יחיה. בפורים אנחנו מביאים את המציאות הזאת, שעם ישראל כל כך מאוחדים, שאפשר אפילו לקבל מתנות. לא רק שצריך לשלוח מתנות, אלא גם אפשר לקבל. כי זה לא נקרא שאני מקבל, אלא זה אחדות כזאת מלאה, כאילו אמנות רק יחליטו את מקומם. כולנו ביחד, כולנו גוף אחד, מעבירים לבנות. לכן אולי אמנות עוברות, אין לנו זמן להכין לכל אמנות, אז יש לנו אמנות עודף שקיבלנו, אנחנו מעבירים את זה הלאה. זה כאילו אמנות עוברות ממקום למקום, כי כולם זה אחדות אחת. זה מחצית השקל, שכל אחד אומר, אני חצי מתחבר עם השני להיות שלם, וזה אנחנו עוסקים דבר שלא חשוב. השבוע הזה היה דבר גדול מאוד, אנחנו צריכים להודות לקדוש ברוך הוא. ישבו כל הקבוצות ביחד, ארבע הקבוצות ישבו ביחד בבני ברק. דגל, יהדות התורה, ש"ס ועץ, כל הקבוצות המפולגות בינם לבין עצמם בדרך כלל. כיוון שכאן יש לנו עצרה, אז האחדות של עצרה היא חשובה מאוד. אסתר אומרת למרדכי, לך כנוס את כל היהודים. מה זה כנוס? לאסוף אותם ביחד, שבכוח השותפות הציבורית יהיה לנו את הזכות של אחדות. וזה נושא שצריך לזכור, יש לכל יהודי ויהודי עבודה כפולה. עבודה אחת היא
להיות אדם פרטי מיוחד עם הקדוש ברוך הוא. אתם קרויים אדם ואין אומות העולם קרויים אדם. למה? המילה אדם אין לה ריבוי, אין אדמים. היהודי הוא תמיד נשאר אדם, בין שהוא לבדו, בין שהוא בתוך מיליון, אז הוא אדם. הוא לא דומה לחלוקה שיש אצל אומות העולם. חלוקה של אומות העולם זה איש ואנשים, וגם יש בפסיכולוגיה, יש חלוקה, יש פסיכולוגיית היחיד ופסיכולוגיית ההמונים. זה לא תופס כלפי היהודים, היהודים תמיד הם אדם. נשארים אדם, בין שהם לבדם, בין שהם בקבוצה, תמיד זה אדם. וזה דבר גדול שקרה, כי ככה זה גם כן כנראה הכנה לפורים. למה? פורים זה זמן של קבלת התורה המחודשת. ושם היה גם כן ארדות, כנוס את כל היהודים, קיימו וקיבלו היהודים, היה להם משותף. כמו שבמעמד הר סיני אמרו, נעשה ונשמע אמרו כאחד, קיבלנו את התורה, כתוב, היכן ישראל, כאיש אחד, כלב אחד, אני מקווה שגם עכשיו יהיה חיזוק לתורה, בדרך כלל כשנלחמים נגדנו, אז אנחנו מתחזקים בתורה, זה כדאי שנזכור תמיד. אנחנו כל פעם, אני יכול לראות לכם, אחרי כל צרה, או ירידה רוחנית, בהתחזקות. את הלוחות השנויות שלכאורה ירידה קיבלנו, התחזקנו אחר כך לפי הנציב שהלוחות השניות, למרות שזה משה חצב אותם, רק הקדוש ברוך הוא כתב אותה עליהם, יש בזה מעלה לגבי לימוד התורה שיש יותר ריבוי לימוד התורה. בבית ראשון ששגינו טעינו, קיבלנו את התנ"ך. שהגמרא אומרת שאם לא היה שגיאות ולא היה צריך תיקונים, לא היה תנ"ך בא לעולם. התנ"ך בא יוסיף דעת יוסיף מחור. הסידור בא לעולם רק בבית שני. עד אז כל אחד היה קשור לבית המקדש, אחר כך בא בית הכנסת. מקדש מאילם למקדש מעט, בית הכנסת שבכל מקום יש בית הכנסת. קודם היה רק בית המקדש במקום מרכזי, שדרך בית הכנסת ותורה שבעל פה. אחר כך זה היה אחרי חורבן בית המקדש הראשון, קיבלנו את אנשי הכנסת הגדולה שתקנו לנו את ביטוי יצא עבודה זרה, וככה זה הולך כל תקופה ותקופה, אם אתם רואים, אחרי כל צרה יש משהו שנמנע מחדש. בבית שני, כשהורדוס אוריאנה הרדף את החכמים, בא לעולם בית שמה ובית הלל, שהוא תורה בישראל. כשהבית חרב, אחרי תקופה לא ארוכה, במשנה, בן הקדוש ערך את המשנה. אחרי שהנוצרים עלו לגדולה, רב ושמואל ירדו לבבל והקימו לנו את התלמוד, רבי יוחנן בארץ את התלמוד, כנגד התפשטות המינים הנוצרים בארץ. אחר כך, אני אקח תקופות, לא כל תקופה באמצע, אני זוכר בדיוק, אבל כל פעם נמכר, זה הרמב״ם, שבא לעולם, שערך את הספר שלו, שזה היסוד של השולחן ערוך שלנו. זה היה אחרי שהוא ברח מהחלק הנוצרי של ספרד לחלק המוסלמי, ומשם הוא ברח למרוקו, וממרוקו הוא ברח לארץ ישראל והגיע למצרים, ושם היה לו מנוחה מסוימת. הוא כתב את הספר שלו כשהוא היה במחבור, היה צריך לברוח במצרים עצמו, היה צריך להתחבות. אז הוא כתב את הרמב״ם. את היד החזקה שלו, בתוך המחבור שלו. זאת אומרת, אנחנו רואים ככה, אחרי כל צרה יש את ההתרסקות. הטור, אחרי הרמב״ם בא הטור, שזה הצורה, בין הרמב״ם לבין השולחן ערוך יש את הטור, ספר הטורים של הראש, של הבן של הראש. מה היה הראש והבן שלו ברחו מאשכנז לספרד, כי היו צרות ליהודים באשכנז, והיו צריכים לברוח לספרד, אז בא הטור לעולם. מתי בא השולחן ערוך הרגל בספרד? מתי באו מפרשי השולחן ערוך, השח ותז, כשהם היו בתוך החורבן של יהדות אוקראינה, וגזרות תחתך. המשנה בורא בא לעולם, אחרי שההשכלה המיתה את לימוד התורה בארץ ובעם ישראל, בא המשנה בורא. היום, זאת אומרת, אנחנו יכולים אולי לצרף גם איזה אמרצות גדלה, בא לעולם
הספר שמירת שבת כהלכתה, ועכשיו יש לנו את זה, את הדיר שוב, מה שאנחנו לומדים כל הזמן, את התוספת המשנה ברורה, שזה אנחנו רואים איך שזה כל דבר, כל דבר. לכן אני חושב שגם אחרי הצרה הזאת, תהיה לנו התחזקות בתורה. אני בטוח שכל דבר יהיה רחמנא ליטב, ואני אתן לכם שני סמלים בעניין הזה, שני פסוקים. פסוק אחד אומר, אלמלא נפלתי לא קמתי, אלמלא ישבתי בחושך לא היה השם אור לי. אז המדרש מסביר מה זה לא לשמוח בכלל לאויב, הרי הוא טוב, אין לו שמחה מלאה כי קמתי וישבתי באור בסופו של דבר, אבל למה זה לא שמחה חלקית? הוא אומר, לא, אלמלא נפלתי לא קמתי, אם לא ישבתי בחושך לא היה השם אור לי. שימו לב למילה נפלתי, נפלתי זאת אומרת נפתלי. והאור, שזה בא יאיר, יאיר, מה שאנחנו סובלים ממנו קשות היום, זה יביא את האור דווקא על ידי הקשיים שאנחנו צריכים להתמודד איתם. אור, שכתוב, יש פסוק אחר בפרשת ויחי, נפתלי איילה שלוחה. נפתלי השותפת שלו זה איילת, איילת שקד, שבדת שקד. נפתלי איילה. יש נפתלי ויש איילה וגם שלוחה זה ביחד עם השתות, עם שני המילים הקודמות בגימת הרצה יאיר לפיד בדיוק. נותן אמרי שפר. מה זה נותן אמרי שפר? יביא להתפתחות יותר חזקה בלימוד התורה. כנראה זהו זה. אז זאת אומרת, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו כעת נמצאים בהתמודדות גדולה. ההתמודדות הגדולה זה מלמד אותנו על החיוב הכפול של כל יהודי ויהודי. גם אנחנו ניקח את התפילין, נראה גם שמה את הכפילות הזאת. כמו שאמרנו כאן עם מחצית השקל, אז נראה כמה דוגמאות של כפילות. זה גם לגבי מתן תורה היה צריך להיות קבלה משותפת וקבלה פרטית. למעשה, המהר"ל שם לב שאפילו בפורים כתוב קיימו וקיבלו, כך קוראים. במגילה כתוב קיימו וקיבל. אומר המהר"ל שהיה שתי סוגי קבלות, קיבלו ביחד כציבור וקיבל כיחיד. לכן כתוב קרי וכתיב, הכתיב הוא וקיבל יחיד, למה? גם הוא מראה דבר יפה, שבממד הר סיני כתוב, אמרו כולם באחד נעשה ונשמע, באו 60 ריבו מלאכי השרת ונתנו לכל אחד כתר, שתי כתרים. שואל המהר"ל, למה צריך שני כתרים? למה לא מספיק? שני מלאכים, אחד יביא את, את הכתר שנעשה לכולם, ואחד יביא את הכתר שנשמע לכולם. לא צריך לכל אחד ואחד מלאך לבד. הוא אומר, נכון שם כולם ביחד, אבל למעשה כל אחד באופן נפרד גם אמר. היה גם קבלת תורה פרטית לכל אחד. לכן המלאכים שכל אחד ואחד קיבל מלאך נפרד, בא ללמד אותנו, מה שאמרנו קודם, עם המטבע של אש, שכל אחד יש לו את האש שלו, את ההתרבות שלו. גם ככה זה התפילין. לתפילין יש שני חלקים. התפילין של יד מכסים אותו, והיה לך לאות ולא לאחרים לאות. תפילין של ראש ברום, כל עמי הארץ כשם השם נקרא לך ברומק, אתה צריך לחשוב על כל העולם כולו, אפילו על העולם כולו. ציצית אותו דבר. ציצית יש גדילים, שזה קשר משותף של כולם ביחד, ויש פתילים. והמשנה ברורה מביא את הרב חיים ויטל שאומר, ציצית זה ראשי תיבות, צדיק יפריץ ציציותיו תמיד. ופה יש קושי, מה זה? זה כל הצדיק שיפריץ ציציותיו תמיד? מה פירוש? הוא יפריץ את הציצית, זה הציצית שלפני שהוא מברך הוא מפריץ את החוטים? אלא זה הכוונה. הצדיק שהוא דואג לכלל ישראל, שהוא משתף את עצמו עם הציבור, צריך גם לזכור שיש לו, שהוא גם מפריד את הציציות תמיד, הוא לא רק עוסק עם מה שצריך כל אחד לעשות בתור ציבור, אלא לכל יהודי ויהודי יש את המיוחד שלו. הוא צריך לשמור על הכישרון המיוחד שלו, על התפקיד המיוחד שלו, על הניסיונות המיוחדים שלו. כל אחד ואחד יש לו את המשהו המיוחד שלו. לכן, זה הנושא של פורים גם כן. כל אחד ואחד יש מסגרת כללית, כי אתה מגילה דווקא בציבור. יש עניין מיוחד שאתה מגילה, מכתחילה, חייבים לקרוא בציבור.
זה לא סתם פרסום מניסה אלייך, כוונה שזה עבודה של כלל ישראל. נוס את כל היהודים, היא רצתה שזה יהיה עבודה משותפת. אבל יחד עם זאת, יש את העניין הפרטי של כל אחד ואחד גם כן. אז זה מה שכאן, הכנה לפורים, בא למד אותנו. אני חושב שכעת הכנה, שיש כאן הכנה היסטורית. עד כדי כך, אני אספר לכם סיפור שכדאי שתשמעו אותו, אני עדיין לא מבין את המשמעות שלו. יהודי בא לרב חיים קניבסקי עם פירוש לקינות איכה של תשעה באב. אמר לו, לתשעה באב הזה כבר לא צריך את הקינות, מה אתה כותב, מה אתה מדפיס, כבר לא יצטרכו אותה. עד כדי כך אמר לו, שלא צריך את הקינות כבר. אתה טועה, בשמע אתה מדפיס את זה, לתשעה באב של השנה כבר לא יצטרכו את זה. מתי זה קרה? בימים האלה. אני מקווה שזה יתקיים מה שהוא אומר, ולכן צריך עבודה משותפת. יש לנו ביום ראשון עצרת כללית של כלל ישראל, כולנו צריכים להשתתף שם, אסור לנו לא להיות שם. צריך לזכור שיש עבודה משותפת, חוץ מהעבודה הפרטית, יש לנו אמרתי שיש עבודה כפולה. אנחנו צריכים להיות שם כדי להפגין מה כל המטרה של להפגין. אני לא יודע אם להפגנות יש משמעות. יש דבר אחד, אנחנו הולכים להגיד לקדוש ברוך הוא, התורה יקרה לנו, חשובה לנו, בשביל זה אנחנו, לא הייתי קורא לזה הפגנה נגד, אלא בעד התורה. אנחנו כולנו צריכים להתאסף באמת ביום ראשון שהכריזו על זה, כנראה כבר, כך הבנתי שהכריזו, אני עוד לא קיבלתי את האינפורמציה המדויקת, אבל מסרו לי מהבית שכנראה ביום ראשון יש עצרת כללית בכניסה לירושלים, שכל עם ישראל מוזמן להיות שם, לצעוק לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים להיות עבדיך הנאמנים, לומדי התורה, ולימוד התורה צריך להיות כוח משותף ביחד. הרי כמו שיש מחצית השקל, אז לימוד התורה חייב להיות בחברותה. שימו לב, כל מקצוע אחר, אפשר ללמוד אותו לבד. גמרא כמעט ולא יכולים ללמוד אותו לבד. גמרא חייבים ללמוד את זה בחברותה. למה? צריך להיות שהתורה נקנית בחבורה דווקא. מדוע? כי התורה איננה לעצמו. כשהגמרא אומרת שמה, כשהוא אמר, חדאי נפשאי, חדאי נפשאי, לך קראי, לך שנתנאי, כשרב פאפא, שהיה עושה חזרה ללימוד שלו, והיה חוזר ואומר, אני קראתי לך לנשמתי, ואתה גם אמר, אתה מדבר לנשמתך, זה לזלך אתה לומד? הרי אם לא בריתיך יומם ולילה חוקות שמיים וארץ ושמתי, הלימוד שלך זה מחזיק את העולם כולו, זה לא רק את עצמך, את העולם כולו. ואז, אבל בכל זאת אומרת לגמרי, מקור הדת את הנפש שכבית, יש שני תפקידים לאדם, ואני רוצה לקרוא לכם משהו חשוב לי להראות לכם, אפילו אדם זר, רחוק, כמו ביאליק, מה הוא כתב על לימוד התורה. ביאליק, יש לו שיר המתמיד. ובתוך השיר הוא כותב ככה: אם יש את נפשך לדעת את המעיין אשר ממנו שערו אחיך מומתים תעצומות נפש אל בית המדרש הישן סור, הישן והנושן, ואחד זוויותיו על יד תנורו שיבולים בודדות כצל ממה שעבד. הוא מדבר כבר אחרי החורבן של ההשכלה רחמנא ליצלן, אבל ברוך השם שיש שם פריחה רוחנית. הוא קורא לזה שיבולים בודדות, כצל ממה שעבד, יהודים בני הגלות, מושכי כובד עולה, המנשים את המלאם בדף של גמרא בלה, אז יגד חליפך, כי רגלך על מפתן בית חיינו תדרוך, ועיניך תראה אוצר נשמתנו. הוא אמר שהישיבות זה בית היוצר של רוח האומה, הוא עצמו אמר את זה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לזכור שיש לנו כעת מלחמת עם ישראל נגד עמלק, אמנם הם יהודים שלוחמים נגדנו, אבל הם לא זכו להיות עם ישראל, אלא בעוונותינו הרבים אומר חפץ חיים, מי שנלחם נגד הקדוש ברוך הוא, נגד התורה, זה נקרא שיש לו את נשמת עמלק שחדרה לתוכו. והעבודה שלנו, מהו? המלחמה שלנו היא נגד זה לימוד תורה. ולכן בעזרת השם ביום ראשון
שכל עם ישראל יתאחד ביחד, לצעוק לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים תורה, אנחנו רוצים להיות עבדיך, זו הכנה חשובה מאוד לפורים. שפורים זה קיימו וקיבלו קבלת תורה מחודשת, אולי זה גם יקרה קבלת תורה מחודשת, ואני מקווה שאותם אנשים שטועים יעזרו בתשובה בינתיים, אבל הכל פנים מצדנו אנחנו צריכים לעשות את הרשות, את הפעולה הציבורית הגדולה הזאת. לא שאני מבין בהפגנות, לא יודע אם זה מועיל או לא מועיל, אבל בעבודה משותפת שציבור ענק ייפגש ביחד ויצעק לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו רוצים שלימוד התורה יישאר בתוך עם ישראל. זה מאוד חשוב מאוד של קידוש השם, וכל אחד צריך לדעת שהוא חייב להשתתף שם.